זה הווידאו השלישי והאחרון שמדבר על צירים לוגריתמים. לפני שאני אסביר את הקוד שכתוב כאן, אני טוען קובץ. אני מריץ את ה-M-File. נפתח לי כאן גיליון אלקטרוני, שבו יש לי נתונים לגבי הירחים של יופיטר, של צדק. הם בטור B כתוב רדיוס המסלול שלהם בקילומטרים, ובטור C כתוב זמן ההקפה שלהם, זמן המחסור שלהם, כמה זמן לוקח להם להקיף את יופיטר, ביממות של כדור הארץ. עכשיו, החוק השלישי של קפלר שכתוב כאן בצד אומר לי שקיים היחס הזה בין שני הגדלים האלה. אם אני לוקח את הלוג, לא משנה כל כך לאיזה בסיס של שני אגפים, אני מקבל משוואה שאומרת שלוג T שווה לאיזשהו קבוע C, שממנו עקרונית אפשר להוציא את המסה של יופיטר, ועוד שלושה חצאים כפול הלוג של R. זה יכול להיות, כפי שאמרתי, הלוגריתמוס לכל בסיס, אני אשתמש בתוכנת MATLAB בלוגריתמוס בבסיס 10. אז מה שאני עושה עכשיו, אני קודם כל טוען את הנתונים האלה לתוך ה-MATLAB, ואומר לו אוקיי, ואז הוא כבר מצייר לי את הגרפים, אבל קודם עוד נסתכל קצת מה קורה עכשיו. כאן אני מפצל שוב פעם את השדה של תוכו, כתבתי את הנתונים שלי לזמן מחסור T ולרדיוס R, ואחר כך אני מצייר שני גרפים, שני תרשימים, אחד בפקודה לוג-לוג, זה פלוט שהופך גם את הציר האופקי וגם את הציר האנכי לציר לוגריתמי, ואחר כך עוד פעם עם פקודה פשוטה פלוט, אני אראה לכם קודם כל את התרשים שקיבלנו. כאן יש לנו את הפלוט לוג-לוג, אתם רואים שהחלוקה של שני הצירים היא חלוקה לוגריתמית, והנתונים יוצאים קו ישר כפי שציפיתי, אני צריך עוד איכשהו לוודא שהשיפוע של הקו הישר הוא באמת שלושה חצאים. למטה ציירתי בפקודת פלוט רגילה את הנתונים האלה, והעברתי קו רגרסיה, קו מגמה ליניארי, עם הפקודות שהספרתי בווידאו אחר, פוליפיט ופוליוור. פוליפיט TR1 זה מוצא את הפולינום ממעלה הראשונה שעובר בדיוק דרך הנקודות שלי T ו-R, אני הפכתי כאן T ללוג שלו ו-R ללוג שלו, ובעצם ציירתי בפלוט רגיל את הלוג של T ואת הלוג של R, זה מאוד דומה ל... פלוט לוג-לוג של הנתונים המקוריים, ואתם רואים שאני מקבל כאן כשיפוע קו המגמה באמת 1.5 כמו שקיוויתי. עוד איזשהו משהו קטן, אתם רואים שבגרף כתוב לי כאן למעלה בכותרת Jupiter's Moons, יש כאן גרש אחרי ה-R כמו שצריך, בפקודת טייטל, בעצם המחוזת שאני רוצה להוציא ככותרת, היא סגורה בין גרש יחיד ועוד גרש יחיד, ככה שקשה לי להוציא, להדפיס גרש יחיד בתור כותרת. זה בעצם מסמן לי את הסוף של המחוזת. אם אתם שמים גרש אחרי גרש, אחד אחרי שני, הפקודת טייטל מדפיסה לכם בדיוק את הגרש היחיד שרציתם. בקובץ שני אני אציג לכם עוד פעם את ארבע פקודות פלוט היצירת תרשים עם ציר לוגריתמי שדיברנו עליהם. אני עשיתי כאן ארבעה תרשימים, אחד מהפקודה פלוט, סמי לוג X, סמי לוג Y ולוג לוג, וציירתי פונקציה מעריכית, פונקציה ליניארית, פונקציה לוגריתם. כאן הפונקציה הליניארית היא ישרה כמו שצריך, כאן הפונקציה הלוגריתמית היא ישרה, כאן הפונקציה המעריכית היא ישרה, וכאן אף אחת מהן.